בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. התיאור של הבריאה, של המעבר, מן הבלתי מוגבל אל המוגבל, מן האינסוף אל ההוויה, מעולם של בורא אל עולם של נברא, התיאור הזה מופיע בתורה בתור שבעה ימים. כל אחד מאיתנו מבין שימים זה לא זמן, אלא מדובר בשבע קטגוריות של קיום, שמתארות, משתמשות בנתונים של העולם הפיזיקלי, כדי לתאר עולם מטאפיזי, רוחני. והנה, מה אנחנו רואים ביום הראשון, השני והשלישי? אנחנו רואים מעבר מן המופשט אל היותר מגושם. יום ראשון, אור. אור זה אמנם חלק מהעולם הגשמי, אבל זה מאוד מאוד מופשט. אחר כך, ביום השני, אנחנו עוברים אל האוויר, כלומר הרקיע, והמים, הים. ביום השלישי, אנחנו כבר רואים את היבשה, ומהיבשה יוצא הצומח. כך שאם אנחנו הולכים לפי סדר הגיוני, אנחנו מדברים פה על כמין ירידה, מן האבסטרקטי אל הממשי. אבל כשאנחנו עוברים ליום הרביעי, אנחנו שוב חוזרים אל האור. נבראים המאורות, המאור הגדול, המאור הקטן, הכוכבים, וביום החמישי אנחנו רואים עופות ודגים. עופות בתוך הרקיע, דגים בתוך הים. מה ההבדל בין האור של היום הראשון לאור של היום הרביעי? באופן ציורי, האור של היום הראשון הוא אור ללא תנועה. ביום הרביעי האור נע. זה המאורות שלפי המראה של האדם מסתובבים מסביב לכדור הארץ. זאת אומרת, אור בתנועה. מה קורה ביום החמישי? אוויר בתנועה. האוויר שראינו ביום השני, יש בו עכשיו תנועת חיים, העופות. כמו כן גם, הים שראינו ביום השני, ביום החמישי, הופך להיות דגים. הדגים חיות בתוך הים. ביום השישי, אנחנו רואים שהצומח זז ממקומו, הופך להיות בעלי חיים. הצומח של היום השלישי מקבל תנועת חיים ביום השישי. וכמו כן, האדמה של היום השלישי, היבשה, מתחילה לנוע ונהיית האדם. כך שבעצם אפשר לומר שהתורה חוזרת על תיאור אותו עולם, אבל ביום הראשון, השני והשלישי מדובר בעולם סטטי, ביום הרביעי, החמישי והשישי מדובר בעולם דינמי. הדבר הזה מבאר לנו מדוע ישנם שני מרחבים תרבותיים בעולם. המרחב המזרחי, התרבויות המזרחיות שרואות את האידיאל בקבוע והעומד, והם רגישים לממד הראשוני של הבריאה, ראשון, שני, שלישי. ואילו העולם המערבי המציא את מושג הקדמה, הפרוגרס, וזה הרגישות לעולם הרביעי, חמישי ושישי. אבל מה עם השבת? השבת זה הזמן של עם ישראל. אמנם בשבת נחים, אבל זה אחרי עמל, אחרי תנועה. כך שאפשר לומר שעם ישראל בתרבותו הייחודית מחבר בין המזרח לבין המערב. הנה אנחנו רואים שכבר בתיאור של בריאת העולם אנחנו פוגשים את המבנה של התרבות האנושית בכללה.